יש אנשים שנכנעים לרב, מתי שזה נוח להם, שיש איזה קהילה ונותנים להם איזה תפקיד, להיות רב או משהו, אז הם נכנעים לרב, כי יש להם שם פרנסה, כסף, כבוד, וברגע שמשהו לא נוח להם, אז כבר זה לא נכנע לרב, בגלל שזה פגעו להם בכבוד שלהם. זה בא לו לצפון, דרום הוא פנה לו לצפון. יש אנשים שרוצה להחכים ידרים, הם אומרים, הדרום זה טוב, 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 שם התורה, מתי שהתורה נוחה להם, התורה טוב, ואז הוא פנה לו לצפון, הולך לדברים ולעניינים שלו, וזה סכנה גדולה. זה תלמיד שהוא תלמיד מסוכן, וכל זה מורה על סופו, סופו מראה על ראשיתו, שראשיתו הייתה פגומה ביותר. זה ניסיון, פתאום אדם נהיה רב, לאט לאט גבה לי ביר, אמו עיניי, הלכתי בגדולות ובנצורות ממני, לנמיך.